אהלן, שלום, נעים מאוד, קוראים לי יהודה, והיום נדבר על Clean Software Architecture using Python Type Annotations. לפני שנתחיל, כמה מילים על עצמי, אז כמו שאמרתי, קוראים לי יהודה, אני DevOps ב-Mubit. Mubit זה סטארט-אפ שעושה אופטימיזציות לפרוסס קונטרול באמצעות Machine Learning. בחברה יש פיתוח מאוד אינטנסיבי בפייתון. וואלה, אחלה חברה. טוב, יאללה, בואו נתחיל, אג'נדה לגבי היום, יש לנו הרבה דברים לחסות. דבר ראשון, אנחנו נדבר על מה זה נחשב ארכיטקטורה נקייה, לפי אנקל בוב. אחרי זה נמשיך לאיזשהו overview זריז על type annotations, רק במטרה שכולנו נהיה באותה שפה. משם נמשיך לדבר על type annotation, פשוט בפרספקטיבה של ארכיטקטורה. עכשיו, חשוב לי מאוד מאוד להגיד כבר בשלב הזה, שהמטרה של הסשן הזה היא בעצם להדגים איך משהו סטטי, כמו טייפינג, טייפ אנוטיישנס, יכול לתרום משפה שהיא כל כולה דינמית, כמו פייתון. עכשיו, אני יודע אני יודע שקהילת המפתחים עוד לא ימצא בצורה מלאה את כל העניין הזה של טייפ אנוטיישנס. ועדיין, ובאמת, בהתאמה גם בפאפ 526, מוצר בצורה מאוד ברורה, שלמרות שטייפ אנוטיישנס הוספו לשפה, פייתון תישאר שפה דינמית. ועדיין, כשאני מסתכל על הרליסים האחרונים של פייתון, אני רואה שכמות מאוד יפה של פיצ'רים נוספים, דווקא בכל מה קשור לטייפינג ואנוטיישנס. ואני כמפתח שואל את עצמי, אוקיי, נוסף פה כלי חדש לשפה, יש פה כלי חדש בארגז הכלים שלי. איך זה תורם לי? איך אני משתמש בזה לטובת הפיתוח שלי? וזה אני רוצה להדגים בסשן הזה. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל לדבר על Clean Software Architecture לפי אנקל בוב. רוברט סי מרטין ב-2012 מפרסם מאמר מאוד מאוד שהתפרסם בכל עבר, The Clean Architecture. במאמר הזה הוא בעצם מתאר מה העקרונות שעליהם צריך לעקוב אחריהם במטרה להבטיח שהקוד ייכתב בצורה נקייה, ובעצם שהארכיטקטורה של הקוד היא נקייה. המאמר יש בו רפרנסים לדוגמאות מג'אווה, או כאילו כל מיני דברים כאלה, אבל העקרונות שכתובים במאמר זה מתאימים לכל שפה, מתאימים לכל מפתח קוד באשר הוא, ולגמרי לגמרי מומלץ, מי שלא מכיר את זה עדיין, את המאמר הזה עדיין, בבקשה לכו, תקראו בגוגל, חפשו את זה בגוגל, אחלה מאמר לקרוא ולהתעניין בו. אם אני צריך לסכם את המאמר הזה בשתי בולטים, אז הדבר הראשון שאנקל בוב בעצם אומר למפתח שמסד מנגד עיניו לכתוב קוד בצורה נקייה, הוא אומר, תנתח את הקוד, ותפריד אותו ל-layers שונים, לשכבות שונות ובלתי תלויות עד כמה שניתן, כשכל שכבה היא בעצם encapsulate בצורה מלאה בתוך עצמה. סתם בשביל הדוגמה, אין מה להרבב את השכבה שמתעסקת בתקשורת מול הדאטאבייס, עם קוד שמתעסק ב, לא יודע, בפלאסק, REST API, בסדר? שני דברים שהם לא קשורים אחד לשני וצריכים להימצא בשכבות שונות של קוד. הדבר השני שאנקל בוב מדבר עליו, זה שיש צורך לשמור על הדאטה פלואו. עכשיו, מה זה הדאטה פלואו? בסוף, השכבות שלהם חילקנו את הקוד, הן צריכות לתקשר אחת עם השנייה, הדאטה צריך לעבור. ובכל מה שקשור לארכיטקטורה נקייה, השאלה המהותית היא איך הדאטה עובר בין השכבות האלה. זאת אומרת, איך דאטה נשלח לפונקציות, איזה דאטה חוזר מהפונקציות, וכולי וכולי. אנחנו נדבר על דוגמאות בהמשך ההרצאה, אז אני מסביר את זה פה רק במילה אחת. יאללה, בואו נמשיך. Overview series על type annotations, הבאתי פה שתי דוגמאות מאוד בסיסיות, יש פה איזשהו הגדרתי שתי משתנים, נאם ואיזשהו ליסט. הדוגמה הראשונה בעצם מראה איך עושים annotation ל-variables, אז כמו שאתם רואים, אפשר להוסיף את ל-variable num, הוספנו נקודתיים int, ל-variable str list, הוספנו בעצם שתי annotations, גם
הצהרה על זה שזה ליסט, וגם בעצם מה מכיל כל תא בליסט הזה. עכשיו, ברור שהעולם האמיתי הוא קצת יותר מורכב, וליסט יכול, לא יודע, בפייתון מכיל לא רק סטרינגים, אלא עוד, לא יודע, אינטים, בלילה של כאילו whatever, אבל שוב, זה רק, רק הדוגמה הפשוטה, ככה זה נראה. בואו נראה איך זה נראה בפונקציות, אז כתבתי פה פונקציה די פשוטה על, קראתי לה בשם המפתיע main, הפונקציה הזאת מקבלת num of items, והיא בודקת האם הvariable הזה, הערך הזה שהתקבל הוא חיובי וקטן מאיזשהו max num שהגדרתי באיזשהו מקום ממש לא מעניין, במידה וכן, והתנאי הזה מתקיים, הפונקציה קוראת לפונקציה אחרת, שמחזירה איזשהו random dict, כנראה עם מספר items שקשור לנאם of items, ואם הקונדישן הזה הוא כאילו לא מתקיים, אז היא מחזירה נאן. איך זה ייראה עם type annotations? אז האינפוט, בסדר? מסמנים אותו, נותנים עוד פעם נקודותיים אינט, והאוטפוט, יש פה את החץ הנחמד, ואז מציינים. דבר ראשון, צריך לציין מה הפונקציה get dict יכולה להחזיר, אז היא מחזירה dictionary, בסדר? הקיס שלו הם סטרינג והווליוס שלו הם אינט, ובגלל שהפונקציה הזאת יכולה להחזיר גם נאן, אז מציינים שכל זה הוא אופשנל. שזה בעצם אומר נאן או ערך מסוים. אוקיי, אז זה היה הווריאבל וזה היה הפונקציות. עכשיו, אי אפשר קצת לדבר על טייפ אנוטיישן בפייתון בלי לדבר על מייפיי. מה זה מייפיי? מייפיי זה כמו לינטר כזה, שעושה סטטיק טייפ צ'קינג. מה הכוונה? אתה יכול, יכולה להריץ את MyPy על הקוד, בעצם לפני שהקוד רץ, ולבדוק האם ההגדרות של הטייפינג נשמרות. זאת אומרת, האם משתנה שהוגדר, האם פונקציות מקבלות באמת את המשתנים שהוגדר שהם מקבלים, האם variables שומרים, כאילו ה-assignment ל-variable שומר על העקרונות של הטייפינג שהוגדר וכולי. אוקיי, אז בואו נראה רגע דוגמה, איזשהו, לדוגמה אני חוזר לפונקציה main שראינו אותה מקודם, אז איזשהו מפתח ישנוני, במקום לשלוח int לפונקציה main שלנו, שלח לה random string, מה יקרה אם אנחנו עכשיו נריץ את הקוד, אנחנו נקבל runtime error שאומר אי אפשר להשוות בין string לבין int. וזה שוב, זה runtime exception שנזרק ברנטיים. עכשיו, איך זה היה קורה עם MyPy? היינו מקבלים בדיוק את אותו error, שימו לב, יש פה, נשלח str, כשה-expected הוא int. וסליחה, הקווים שלי קצת עקומים, אני מתנצל. עכשיו, כאילו זאת דוגמה שהיא קצת, נקרא לזה, פשוטה. בואו ניקח דוגמה שהיא קצת יותר מורכבת, מה היה קורה אם במקום random string היינו שולחים למיין, float 7.9, בסדר? מה היה קורה? אז בגלל שפלוט, השוואה גדול קטן ולידי בין float לבין integer, אז ה-if, ה-condition ב-if היה מתקיים והוא היה ולידי, נכון? ואז מה שהיה קורה זה שה-float הזה היה נשלח הלאה ל-get dict. ואז מה שהיה קורה, כנראה שאו get dict או הפונקציות הבאות אחריה, בעצם, שם היה קורה ה-exception או איזשהו runtime error. ואז רק תחשבו כמה שזה, על הדיבאג, כמה הוא מתחיל ונהיה יותר ויותר ויותר מורכב, כי בעצם זה איפשהו צריך להתחיל לחפש בטרייס, איפה, מה שורש הבעיה, וכאילו, כאילו, איך משתלטים על האקספשן הזה. כשמייפי היה נותן את זה כאילו מיד. נקודה לשים לב אליה, וזה סתם נקודה למחשבה, אני לא רוצה להיכנס לזה ממש לעומק, זה שבעצם, יש פה עוד איזושהי נקודה שהיא הבדל משמעותי בין MyPy לסתם לקבל איזשהו runtime exception, שכאילו ה-exception הוא איפה שהוא בצד של המממש, בגלל שהאינפוט היה לא ולידי, נזרק איזשהו exception. ושימוש ב-MyPy בעצם העביר את האירור מהצד המממש לצד המשתמש. זאת אומרת, הוא אומר, תשמע, מי שקרא לפונקציה הזאת, הוא עשה את ה-violation. וכאילו הוא צריך לתת, אצלו האירור, שוב, זה רק נקודה למחשבה, שימו את זה במאחורה של הראש, יאללה, בואו נמשיך. טוב, אז עכשיו בואו נדבר על type annotation בפרספקטיבה של ארכיטקטורה.
הדוגמה הראשונה, דוגמה מאינטרפייס, מה זה אינטרפייס? אינטרפייס זה כאילו הדרך בעצם ליצור שפה משותפת בין שתי שכבות, יחידות מופרדות לחלוטין, שלא מכירות אחת את השנייה. מגדירים אינטרפייס, אומרים יש פה פונקציות, הצד הקורא יצטרך לקרוא לפונקציות האלה, הצד המממש יצטרך לממש את הפונקציות האלה, וככה בעצם תקרה התקשורת ביניהם. הבאתי פה דוגמה, אינטרפייס מג'אבה, סתם כי ג'אבה זה שפתם. אבל בואו נשים לב רגע מה בעצם מוגדר פה באינטרפייס. אז כמו שאמרתי, הדבר הראשון שמוגדר באינטרפייס אלה הפונקציות, נכון? הגט והסט. אבל בנוסף לפונקציות, מה עוד מוגדר? מוגדר גם הטייפ של האינפוט והאוטפוט. כשבמקרה הזה, כמו בהרבה מאוד מקרים, כאילו יש, היה צריך להגדיר פה גם איזשהו דאטה סטרקצ'ר קצת יותר מורכב, בשביל להחזיק, בשביל הדאטה שיעבור בצורה מלאה, אחת מהשנייה. יופי. עכשיו, איך הסיפור הזה, איך זה ייראה בפייתון, בפייתון בלי טייפ אנוטיישן, איך ייראה אינטרפייס? אז שוב, מגדירים איזשהו קלאס, יש לו אבסטרקט קלאס, בסדר, המטה קלאס, לא יודע אם כולם מכירים, אבל בטוח שכן, רק אני אגיד בשביל הצורך העניין, זה ככה הדרך להגדיר אבסטרקט קלאס בפייתון, וככה מגדירים אבסטרקט מסוד. בסדר, הדקוריישן פה והמטה קלאס, זה לא קשור לטייפ אנוטיישנס. זה משהו אחר. אז כאן האינטרפייס הזה מגדיר איזשהו אבסטרקט קלאס, מי שממש אותו יצטרך גם לממש את הגט ואת הסט, ואז מישהו אחר יוכל פשוט לקרוא לגט והסט האלה. וגם פה הכנסתי, בניתי איזשהו name tuple שיכול להחזיק מידע קצת, כאילו data structure שיחזיק מדאטה סטרקצ'ר שאתה יותר מורכב למידת הצורך. עכשיו, אם מסתכלים על זה מאוד מאוד, כאילו, מאוד מאוד בלט לעין, שהאינטרפייס הזה, כמו שהוא כתוב בפייתון, הוא, מה שציינתי פה, הוא not binding. מה הכוונה not binding? הכוונה, כאילו, שימו לב שנאים יכול לקבל, זאת אומרת, אנחנו נצפה שהוא יקבל איזשהו סטרינג, אבל הוא יכול לקבל, הקורא יכול לשלוח לו כל דבר בפייתון, נכון? דיקט, whatever, כן? וכאילו, אין לנו בעצם דרך, באינטרפייס הזה, כמו שהוא מוגדר עכשיו, בעצם לוודא שהאגרימנט הזה, ההסכם הזה שנקרא אינטרפייס, באמת שני הצדדים מקפידים עליו ושומרים עליו. זאת אומרת, לא בצד השולח, כי שוב, הצד השולח יכול לשלוח כל דבר לצורך העניין, בשביל דוגמה, לתוך ה-variable name, וגם לא בצד שמממש, נכון? כי לכו תדעו מה הגט תחזיר לצורך העניין. אז, ואיך זה היה נראה עם type annotations? אז עם type annotations, אז דבר ראשון, הגדרתי פה, במקום ה-name tuple, הגדרתי פה איזשהו data class, שוב, class שרלוונטי רק ברגע שמוסיפים type annotations, data structure שהוא קצת יותר מורכב מה-name tuple. ובנוסף, כמובן גם הגדרתי את ה-input וה-output של הפונקציה. עכשיו מה שיקרה זה שבעצם יש לנו איזושהי דרך לאכוף את הדאטה שעובר בין שני הצדדים. וכאילו בעצם עכשיו אם אנחנו חוזרים בחזרה לדיפנדנסי רול שאנקל בוב דיבר עליו, עכשיו אנחנו באמת יכולים לפתח שני יחידות, שכבות, שונות, מופרדות, לא קשורות, בלתי תלויות אחת מהשנייה, בסדר? ולייצר ביניהם שפה משותפת שהיא גם independent מצד עצמה, אוקיי? ולוודא שהדאטה פלואו, אוקיי? שהדאטה שעובר מצד לצד, הכל קורה בצורה נקייה, בצורה שהיא independent, וכמובן גם לאכוף, בעצם סוג של לאכוף את הדאטה שנשלח ואת הדאטה שמתקבל. אוקיי, במובן מסוים גם הייתי אומר, אני רק אסכם את זה בזה, שכאילו, עם type annotations, כאילו המושג interface בעצם קם לתחייה מחדש בפייתון. בסדר, נגיד את זה ככה. טוב, הדוגמה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, מקווה שהדוגמה הראשונה הייתה מספיק ברורה ומספיק משכנעת, אבל אם לא, אנחנו נסתכל פה על עוד דוגמה. היא דוגמה שגם אנקל בוב מביא אותה עצמו במאמר.
בוא נראה מה יש לנו פה, איזשהו מפתח, רוצה לכתוב ORM, משתמש ב-SQL Alchemy, בשביל לנות איזושהי טבלה בדאטאבייס, בסדר? לא יודע, הגדיר כל מיני עמודות, name, color, מספר sites, האמת ש... אולי זה היה צריך להיות פוליגון ולא שייפ, אבל לא כזה משנה. והוא אמר, וואלה, אני מפתח רציני, אני גם אבנה איזשהו גטר, שאם מישהו רוצה, אם מישהו ישלח את הנאים, נכון? שימו לב שהנאים פה הוא יוניק, בסדר? אם מישהו ישלח את הנאים, הוא יקבל בחזרה את הוא יקבל מיידית את האובייקט מהדאטאבייס. בא יום אחר, מפתח אחר, אדם אחר לחלוטין, התחיל לבנות איזשהו ראפר בשכבה שונה לחלוטין, שימו לב, זה הדאטאבייס לייר, זה הביזנס לוג'יק לייר, והוא אמר, וואלה, אני אשתמש בגטר המפתח כאילו בנה. עכשיו, פה, בלי ששמנו לב, מה שקרה, זה שיש איזשהו hidden violation מאוד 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 עמוק של ה-dependency rule. אני מחכה פה עוד רגע רק כדי שתוכלו לחשוב על זה, אבל מיד בואו נתקדם. מה קורה ברגע שאנחנו נוסיף type annotations? אנחנו מיד נשים לב get shape object בעצם, הפונקציית גטר שיצר בנה מפתח, מה שהיא מחזירה זה SQL shape. בעצם מה שהיא מחזירה זה את ה-ORM עצמו. אוקיי? ואחר כך כשבא מפתח והשתמש בגטר הזה, בשכבה אחרת לחלוטין, הוא בעצם לקח data structure שמוגדר בשכבה אחרת מנותקת, ושמר אותו בתוך הקלאס, ובעצם מה שנוצר פה זה איזשהו dependency שהוא... הוא קצת עידן שקשור לדאטה סטרקצ'ר שעובר בין השכבות השונות. עכשיו, שימו לב למה הדבר הזה בעייתי. אנקל בוב מציין, מסביר שכאילו, תחשבו עכשיו כמה יהיה קשה, נגיד, להתנתק מ-SQL Alchemy. נכון? כי ההתנתקות מ-SQL Alchemy לא תסתיים בדאטה-בייס לייר. היא תצטרך להמשיך גם לביזנס לוג'יק לייר. כל לא יודע, בוא נניח שה-SQL shape השתנה, בסדר? השינוי פה ידרוש מהמפתח גם לוודא שבביזנס לוג'יק לייר, לא יודע, השינוי הזה גם משתקף ולא מפספסים שם דבר, לא יודע, נגיד מחקו עמודה או החליפו שם של עמודה, עכשיו כאילו זה יצטרך להשתקף גם בביזנס לוג'יק לייר, נכון? ובעצם כאילו כל מה שרצינו זה רק לשלוח איזשהו אובייקט עם המידע, אבל בעצם נוצר פה איזשהו קשר לא רצוי, אבל מאוד, ומאוד מאוד בעייתי בין שתי השכבות, והקשר הזה הוא, רק תחשבו על הרחבות עתידיות, כל מיני דברים כאלה, יכול לעשות הרבה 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 מאוד צרות. ושוב, לפני שהוספנו type annotations, היה קשה קצת לראות מה זה ואיפה זה ולמה זה, ברגע שהותקנו type annotation, זה מאוד מאוד בולט לעין. עכשיו, אני יודע מי שערני שם לב שכאילו לא רק האימפורט פה, בעצם עשיתי רק אימפורט ל-SQL shape, אבל בעצם הוא צריך לעשות גם אימפורט ל-get shape object, גם כאילו לפונקציה, נכון? זאת אומרת, ה-layer הזה צריך בדוגמה הזאת, לא רק עושה אימפורט לדאטה, לדאטה סטרקצ'ר, אלא גם עושה אימפורט בעצם לפונקציות, אבל המטרה של הדוגמה הזאת הייתה להתפקס על הדאטה פלו, ולהתפקס על hidden violation של הדאטה פלו. אני משאיר את זה בתור תרגיל למפתחים טובים, לחשוב איך לנתק את השכבות האלה, או למה ה-violation כזה שרק קריאה לפונקציה, הוא לא כל כך... הוא פחות נורא מהדאטה סטרקצ'ר. טוב, אז לגבי סולושן אפשרי, איך היה אפשר לתעתי לצייר את כל,
כאילו לפתור את הבעיה הזאת בצורה שהיא הרבה הרבה יותר נקייה. אז מה שהיה צריך לעשות, היה צריך להגדיר עוד איזשהו דאטה קלאס, או איזשהו דאטה סטרקצ'ר אחר, במקום אחר, במודול אחר, ובעצם השכבות, במקום לעשות אימפורט אחת השנייה, הן צריכות להמיר, ה-ORM לצורך העניין יומר לדאטה סטרקצ'ר הזה, והראפר, השייפ ראפר, הוא יצטרך לקבר את הדאטה סטרקצ'ר הזה, ואחר כך לפרק אותו ולעשות, להשתמש בו כראות, כראות עיניו. שימו לב, יש פה אוברד, זה ברור. יש פה אוברד, ובגלל זה אני חושב שהנטייה הטבעית של הרבה מפתחים היא קצת להירתה. מהוספה של עוד, נקרא לזה ברידג' או עוד שלב ביניים בין שתי השכבות, אבל תחשבו מבחינה קונספטואלית, מבחינה ארכיטקטונית, איזה הפרדה, כמה הפרדה עכשיו בין השכבות נהייתה הרבה הרבה יותר עמוקה, ובעצם הקוד עצמו מבחינה ארכיטקטורית נהיה הרבה יותר נקי. טוב. אלה היו שתי דוגמאות שהבאתי בשביל לדבר עליהן, כשנדברים על, זה היה ממש קצה הקרחון, לשים לב לנקודה הזאת, לדאטה פלו, זה ממש עניין מהותי, אינרנטי, בהרבה הרבה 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 דברים, הרבה עקרונות שקשורים לארכיטקטורה, יש עוד הרבה מאוד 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 דוגמאות לדבר עליהן, circularity import, שימוש נכון ב-advanced type annotations יכול בצורה מאוד יפה לתרום לארכיטקטורה של הקלאס או לארכיטקטורה של הקוד, multi-method ועוד מלא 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 מלא, אין לנו עוד הרבה מאוד זמן, פה יש דוגמה ל-advanced type annotations, לא יודע, משתמשים ב-literal, סליחה, אני חוזר שנייה אחת אחורה, משתמשים ב-literal, אז פה יש לנו if לגבי האינפוט של דירקטן, יכול להיות if, else, if, else, if, else, אבל MyPy בעצם יכול לנטר מה מגיע לפונקציה הזאת. אותו דבר לגבי classvar, circular imports, טוב, אני לא חושב שיש לנו באמת זמן להיכנס לזה לעומק, אבל כשהם מתחילים לעבוד, אני חושב שזאת הדוגמה הכי קלאסית, לבעיות שמתעוררות בטייפ אנוטיישנס, כשמתחילים לעבוד איתם בצורה אמיתית. אם מישהו מגיע אי פעם לסירקולר אימפורטס, אני רק רוצה, לבעיה של סירקולר אימפורטס, אני רק רוצה לזרוק עכשיו בתור מילה, תחשבו מה זה בעצם אומר מבחינה ארכיטקטורית. זאת אומרת, אוקיי, יש פה איזושהי בעיה מאוד מוכרת, תחשבו ששני הצדדים בעצם עכשיו עושים אימפורט אחד לשני, והשאלה היא איך לפתור את זה, זה שאלה אחת, והשאלה היא, מה זה אומר על הקוד שלי מבחינה ארכיטקטונית, סליחה, זאת שאלה אחרת, שווה מחשבה. מולטי-מסוד, אנחנו כבר לא נספיק להיכנס, וזהו, זה הזמן לשאלות. אני אשמח, רק יכניס פה רגע את ה... We are hiring ב-Immubit, נשמח לראות אתכם, יהיה כיף תבואו. אני אשמח לשמוע כל שאלה במיטינג רום, מיד אחרי ההרצאה. היה לי כיף, מקווה שגם לכם, יאללה, ניפגש בפעם הבאה.